זה קרה כאן, בעמק האלה, לפני 3,000 שנה. שני צבאות ערוכים זה מול זה. שקט מוחלט. אפשר לחטוף את המתח בסכין. החיילים הישראלים מביטים בדריכות אל מחנה הפלישתים שמעבר לעמק ומהדקים את אחיזתם בחרבות. הקרב האכזרי עומד להתחיל בכל רגע. לפתע, שאגה אדירה מפלחת את השקט. הר אדם יוצא אל שטח הביניים שבין שני הצבאות. המראה שלו מעורר פלצות. במדי גופו כמו מתוך חלום בלהה. הוא מצויד מכף רגל עד ראש, במיטב השריון וכלי הנשק. אין צורך להציג אותו. כולם יודעים, זהו גוליית מגת, הלוחם הפיראי ביותר של הצבא הפלישתי, מכונת הרג מקצועית. בקולו הרועם הוא מקלל את החיילים הישראלים ומזמין אותם לדוקרב, לחיים או למוות. המנצח לוקח הכל. החיילים הישראלים משותקים מפחד. אף אחד לא זז ממקומו. ואז לפתע, רחש במחנה ישראל. אל מרכז הזירה, צועד נער צעיר, בחור יפה ואדמוני, הוא צועד בבטחה אל שטח הביניים, ללא שריון וללא חרב, רק מקל רועים וילקוט קטן לגופו. קוראים לו דוד. רגע, משהו כאן לא מסתדר. בלי שריון ומגן, בלי חרב, זה נשמע כמו משימת התאבדות. מה הוא חשב, דוד? שבאמת יוכל לנצח כך את גוליית? כשאדם מוכן להקריב את חייו למען עמו וכבוד אלוהיו, זאת גבורה אמיתית. רק תחשבו על זה. צבא שלם רועד מפחד, כולל המלך שאול בכבודו ובעצמו, והיחיד שמעז לקום ולעשות מעשה, הוא נער צעיר ואלמוני מבית לחם יהודה, שמעולם לא החזיק חרב בידו. לזה דרוש אומץ. הקשיבו למילים שהוא אומר לגוליית. אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל, אשר חרפת. דוד היה אמיץ, אבל דוד לא היה טיפש, בכלל לא. הייתה לו תוכנית, זה דוד. הוא ראה שלגוליית יש לא רק קומה מרשימה, יש לו גם אגו מנופח. בדברים מנופחים אפשר להקוץ עם סיכה חדה. דוד החליט להיכנס לשדה המערכה כשהוא בהופעה בלתי חיילית בעליל. בידו מקל רועים עלוב. הוא ידע שאת גוליית זה ירגיז, אפילו יערער אותו. דוד צדק, זה עבד. הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות, לך אליי, ואתנה את בשרך לעוף השמיים ולבהמת השדה. מרוב איומים וכללות, דעתו של גוליית מוסחת, והוא אינו שם לב שדוד שולף את הקלע, הנשק האמיתי שכרועה צאן התנסה בו היטב. גוליית מתקרב אל דוד בצעדי ענק, זחוח ובטוח בעצמו. הוא משוכנע שבכל רגע הילד הזה ינוס על נפשו. אבל אז, בבת אחת, מתהפך הכל. דוד מסובב את הקלע במהירות עצומה ומשגר מתוכו חלוק נחל קטלני. הוא פוגע בדיוק בנקודת התורפה של גוליית, המצח החשוף. באיטיות נוטה הר האדם קדימה ומתמוטט ברעש מחריש אוזניים. השקט הרגיעי מופר בשאגת ניצחון אדירה שעולה ממחנה ישראל. כעת קל הרבה יותר להבין מדוע סרב דוד ללבוש את השריון הכבד שהציע לו שאול. בשריון ובכובד אתה לא מנצח אויבים כמו גוליית. זריזות, מיומנות, הפתעה, תחכום, אלה הכלים שבאמצעותם אתה מנצח אויב שהוא גדול וחזק, אבל בסורבל. אין ספק, להיות קל, זריז ומתוחכם, זו טקטיקה מעולה של לוחם. אז וגם היום. אתה יכול להיות לוחם נועז, אתה יכול להיות מתוחכם מאוד, אבל אם היריב שלך בקרב הוא גוליית הפלישתי, רק אלוהים יכול להציל אותך. גוליית לא היה גולם, טיפש ומסורבל. גוליית היה לוחם, מיומן, הוא הכיר את כל הטריקים, ובכל הזדמנות אחרת הוא היה יכול לנצח את דוד בקלות. אם הייתם שואלים את דוד, יכול להיות שהיה אומר לכם שבאותו רגע הוא לא חשב לא על גבורה ולא על טקטיקה. האמונה היא שנתנה לו את הכוח לנצח את גוליית. היום הזה יסגרך אדוני בידי, ויקיתיך, ואסירותי את ראשך מעליך, ונתתי פגר מחנה פלישתים היום הזה לעוף השמיים ולחיית הארץ, וידעו כל הארץ, כי יש אלוהים לישראל. כל ילד יודע מי ניצח בקרב בין דוד וגוליית,
אבל מה ניצח עכשיו? הגבורה? הטקטיקה? האמונה? סיפור דוד וגוליאת הפך להיות סמל של מדינת ישראל הצעירה, וחלק מהאתוס של צה"ל ושל הרוח הישראלית. והסיפור הזה חוזר ומזכיר לנו שלא תמיד הגדול מנצח ולא תמיד החזק מנצח, הרוח מנצחת. תשאלו את דוד.